שלום לכולם, אני רוצה להציג מקרה מיוחד שבדרך כלל זה לא קורה לי כל כך הרבה פעמים, אבל המקרה הזה קצת מיוחד ואני רוצה לדבר עליו. למה אני בחרתי לדבר על המקרה הזה? כי כל הזמן, או בעצם אני אתחיל ככה, אני רוצה להציג, להסביר לכם כאילו עקרון המזוזה. מה זה עקרון המזוזה? עקרון המזוזה אומר ככה: כל עוד שבית המזוזה הוא יותר אטרקטיבי, אתה מייחס חשיבות יותר לקלף שנמצא בתוך המזוזה. ויש הרבה רפי שיניים שהם בקלף בלי בית מזוזה, ויש גם הרבה רפי שיניים שהם בית מזוזה בלי קלף. והכי חשוב במזוזה זה הקלף. אז אני כל הזמן דיברתי על בית המזוזה, ואז עשיתי פרזנטציה כזאת על הפציינטים שלי בלי שנדבר על הקלף. והיום אני רוצה קצת לשפוך אור ולדבר על הקלף שאני עושה ועל המצועניות שאני עושה אותה. וזה קרה לי עם אבי המקרה הזה. אז מה שקרה, אנחנו לפני שבוע הגיע אבי להרכבת את השיניים הקבועות, זאת אומרת לשלב הסיום. ואז מה שקרה, כשהגעתי הרכבתי לו את השיניים הקבועות, וזה לא מצא חן בעיניי. לא ויתרתי, לקחתי מידות חדשות ועשיתי מחדש, וזרקתי את הכל ועשינו הכל מחדש, ועשיתי כללים חדשים. ואז זה ממחיש את הדבר הכי חשוב ברפואת שיניים, שזה הקלף, זה המקצועניות, זה התוכן, זה מאוד חשוב. כי הרבה אנשים מייחסים פחות חשיבות למקצועניות בזמננו הזה, ויותר מייחסים חשיבות לבית המזוזה. ואז אני חושב שצריך להדגיש שהקלף והמקצועיות זה הדבר הכי חשוב בעבודה שלי. תודה רבה לכם וכל טוב.